ילדים תירגעו, אנחנו לא נצליח לעשות כלום היום. איווט, אתה מוכרח ללמוד לחלוק עם הילדים האחרים. כן, כן, וואו. יאי, ידע לשחק עם זה, אתה הורס את זה. אני תפסתי, אני... יאי, ונפתלי, די לריב על הכיסא. ציפי. ציפי, ציפי. די לרוץ ממקום למקום. חבל על הזמן, אי אפשר להמשיך עם גל הילדים הזה. כדי לנהל מדינה, צריך ממשלה חזקה ויציבה. מצביעים ליכוד לשינוי השיטה. די, ציפי.